סיימנו! סיימנו! היה ממש נחמד. היה כיף. כן, אתם חייבים לראות את זה. יצא ממש מעולה. כן. באמת שווה צפייה. נכון. אני הייתי רוצה לראות את זה. נו, ברור שתראה את זה. כולנו נראה את זה. כולנו נראה את זה. אז נקווה שיהיה בסדר, ואתם תראו, וסבלנו מספיק. כן. ואפילו יש כמה פספוסים שנראה לי שצריך לערוך שניקח מאופיר. כן, הוא שפך על עצמו בירה. את חייבת לספר את זה. כן, הייתה מוזיקה נוראית ו... ואנחנו... זה הכל בגללו, אבל יצא. אבל לפחות השיער נשאר. כן, עשינו את זה יפה, עשינו את זה יפה. תראו את השיער בלונדיני, כן. כמו שאתם רואים. כן. ואותי פה ממש. כן, אותי גם מפה, אבל זה יצא. טוב, כמעט אחת, צילמנו מ-8 עד 1 בערך. כן. ואנחנו יפים, תראו מה השיער. אנחנו יפים. אתם רואים מה השיער? כן, זה לא נורמלי. טוב, קטי בבית, יש לי עוד הליכה, אז... ביי!